הייתה איזה טעות בנוגע למשחק. טעות? מה שקרה, גנבו מכם את המשחק. הייתה לי הרגשה שהם לא כאלה תמימים. המשימה שלכם הפעם היא לקטוף את פרי הכסף. סליחה, מה אתם עושים פה? מורדי? בלי פאניקה. בוא, חשבתי על משהו. תראה, עד עכשיו, בכל השלבים הקודמים, הפתרונות הגיעו דרך המשנה או הפסוקים שכתובים פה. אולי זה נמצא בתוך המשחק. זה מה שסידרנו קודם. והשביעית תשמטנה, ונטשתה ואכלו אביוני עמך, ויתרם תאכל חיית השדה. מה זה אומר? זה אומר ש6 שנים אתה תזרק לו, תגדל ותאסוף, ובשנה השביעית תשמוט. שמיטה. השביעית זה שמיטה. כן. טוב! אבל רגע, אבל מה זה ונטשת? נטשת? פעם שהייתי בחוג ציור, הייתה לי מורה שקראו לה נטשת. נטשה? כן, נטשה. אני זוכר שעזבתי את החוג, היא נורא הצטערה. היא אמרה לי, חבל שנטשת. מה אמרה? חבל שנטשת. גאוני! מורדי! הבנתי! אתה נטשת את החוג! אז נטשת זה לנטוש. נוטשים את הארץ! תודה, נטשת! תודה, נטשה! אז מה זה אומר? אני יודע. 6 שנים עובדים, אוספים תבואה, ובשביעית נוטשים. אבל איך זה קשור לזה שהאביונים אוכלים? מה זאת אומרת? אם נטשת את התבואה בשדה, מי אתה רוצה שיאכל אותה? בעל השדה. לא, אבל אסור לו. הוא צריך לשמוט ולנטוש. אז באים האביונים ואוכלים. מורדי? אתה יודע מה זה אביונים? אביונים. לא, אביונים זה אנשים עניים, תפרנים, כמונו. אתה לא קולט? מה? איפה אנחנו נמצאים? תקועים במשחק הזה. לא, אנחנו בעולם השמיטה. אנחנו עכשיו בשנת שמיטה. ומה אנחנו? תקועים במשחק הזה. לא, אנחנו עניים, תפרנים, אין לנו שקל בכיס. אנחנו אביונים. מה אתה כל כך מבסוט מזה? כי לפי הפסוק, אנחנו האביונים צריכים לאכול. הוא צריך לנטוש את השדה ולתת לנו לאכול. טוב, אמנון! אז כל מה מורדי, בוא לכאן. כל מה שצריך לעשות זה לבוא אליו ולהגיד לו את הפסוק. קדימה, אמנון. שלום לך. חבר'ה, אתם עדיין פה? שים לב. והשביעית תשמטנה ונטשתה ואכלו אביוני עמך. בום. והשביעית תשמטנה ונטשתה ואכלו אביוני עמך. כן, אבל יש שם עוד פסוק. איפה? שים לב. והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לך ולעבדך ולאמתך ולשכירך ולתושביך הגרים עמך. אמנון, הוא מפגיז בפסוק זה. מפגיזן פסוקים. אתם הבנתם מה זה אומר?
שבת הארץ. אתם יודעים מה זה שבת הארץ? כן, נו, אז זה שנת שמיטה, זה כמו השבת של השנים. שבת שלום. יפה מאוד. אם כך, שנת השמיטה, שבת הארץ, זה הזמן שבה לי מותר לאכול את האוכל, כפי שכתוב, והייתה לכם לאוכלה. אבל כתוב, ידידי המלומד, שים לב, ונטשתה ואכלו אביוני עמך. זה שלנו. בום! בפרצוף שלך! לכם לאוכלה, שלי. ואכלו אביוני עמך. שלנו. לכם לאוכלה, שלי. אביוני עמך. שלנו. לכם לאוכלה. שלנו. לכם לאוכלה. לכם לאוכלה. לכם לאוכלה. אז מה בכלל הקטע של אמנון ומורדי האלה? ולמה צמח לא רוצה שהמשחק יגיע אליהם? אין לי מושג. אבל מה שאני כן יודע שאנחנו צריכים לקחת אותו מהם ומהר. לא נראה לי שכדאי להתעסק איתם. אמרתי לכם, יש לי רעיון. כשהם יסיימו את השלב במשחק, הם יגיעו לכאן, נכון? נכון. ואז המשחק גם יחזור. ואנחנו נפתיע אותם. ולפני שהם יספיקו להבין מה קורה, אנחנו נחטוף את המשחק ונברח. וואו, זה גאוני. רעיון ממש טוב. אחרי שנחטוף את המשחק, אנחנו נברח לזולה שלנו. זולה? איזה זולה? יש לנו זולה בין השיחים בקצה המושב. אין מצב שהם ימצאו אותנו שם. אמנון זבוד, אנחנו תקועים פה. אני לא אעמוד בזה עוד פעם. בלי אוכל נורמלי, בלי ים, בלי מכונית, בלי חברים. אתה גאון, מורדי! אתה גאון! חבר טלפוני! איך לא חשבנו על זה קודם? קדימה. מי החבר? אולי אילנה? לא, נראה לך, זה חבר, אילנה. היא גם לא כל כך מבינה בפסוקים. רגע, יש את הרב הזה שעזר למשפחה, איך קוראים לו? מה, הרב רימון? כן, הרב רימון, הוא נראה לי מומחה גדול לפסוקים. אין, הרב רימון, מה? רגע, מה אתה עושה? מה, אתה מתכנן לשגר את עצמך? בוודאי. מה, אני אשגר אותך? לא, אמנון, אני לא נשאר פה לבד. מורדי, תביא לי את זה, אני הולך, תופר את זה בכמה דקות וחוזר לכאן. לא. אז אני אלך, אתפור את זה בכמה דקות ואחזור לכאן. לא, אני אלך. אני הולך. לא, אני. אני. אתה יודע מה? בסדר. אבל אין מצב שאתה מפשל לי. ברור. כבוד הרב. סליחה. אני חייב עזרה. תראי, יש שני פסוקים. אחד אומר שהפירות של השמיטה הם בשביל העניים. פסוק אחר אומר שכולם יכולים לאכול מהם, אפילו בעל העץ. מה עושים? מורדי, אני כל כך שמח לראות אותך, כמה זמן לא באת. בוא, תשב, אנחנו עכשיו לומדים שמיטה, תתרגש. שב. אז אתה רוצה להבין איך שני הפסוקים מסתדרים אחד עם השני. משהו פה לא הגיוני. בואו נראה קודם כל את הפסוקים. 6 שנים תזרע את ארצך ואספת את תבואתה. והשביעית תשמטנה ונטשת ואכלו אביוני עמך ויתרם תאכל חיית השדה, כן תעשה לך עמך לזיתך. רגע, אבל הרי אסור לזרוע בשמיטה. אז איך בכלל יש גידולים בשדה? אתה שואל מצוין, אבל אתה יודע, יש פירות שגדלים על העצים כל השנים. אז הפירות האלה, בשנת השמיטה, הם קדושים בקדושת שביעית, הם הפקר וכולם יכולים לאכול מהם. ומה זה המשך הפסוק? ויתרם תאכל חיית השדה? ויתרם, הכוונה מיותר, מה שנשאר אחרי שכולם אוכלים, גם החיות יכולות לאכול מהפירות האלה. רגע, אז אמרנו שהפירות הם הפקר. מה עושים איתם? הם פשוט נרכבים על העצים? לא, כתוב בפסוק, ואכלו, אביוני עמך. זה העניים אוכלים. רגע, נגיד, העץ שעסק בגינה שלנו, אסור לנו לאכול מעט הזה? זה רק לעניים? שאלה מצוינת. כאן אנחנו מגיעים לפסוק נוסף, בספר ויקרא, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לך ולעבדך ולאמתך ולשכירך ולתושבך הגרים עמך, ולבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול. זה בדיוק מה שמבלבל. לפי הפסוק בשמות, הפירות הם בשביל העניים. ולפי הפסוק בויקרא,
לכולם מותר לאכול, אפילו לבעל העץ. אז תכלס, מותר לבעל העץ לאכול, או שהוא צריך להשאיר את זה לעניים? יפה מורדי, איזה יופי. ככה אני אוהב אותך. חד וחלק, זריז וקליל, כמו איילה. באמת נראה שיש סתירה בין הפסוקים. נראה לי ששניהם צודקים. איך? מצד אחד יש מצווה לבעל העץ לנטוש, להפקיר את הפירות בצורה כזו שכולם יוכלו לאכול מן הפירות. ואם הוא לא עשה את זה, הוא מבטל מצוות עשה. שמעת חביבי? אתה מבטל מצווה. אתה לא מתבייש. אבל מצד שני, הפירות הם הפקר. זה אומר שכולם יכולים לאכול מן הפירות, וגם בעל העץ יכול לאכול מן הפירות. אז אם ככה בעל העץ יכול לקטוף לעצמו את כל הפירות, הרי גם לא מותר. התשובה היא שכל אחד, וזה כולל גם את בעל העץ, כל אחד יכול לאכול מן הפירות, אבל מותר לו לקטוף רק בכמות משפחתית, כמות כזו שמספיקה למשפחה לכמה ימים. רגע. אז למה שהוא לא יקטוף הכל פשוט, והוא יחלק לעניים? נו מורדי, מה החפירות עכשיו? אין לנו זמן. שאלה מעולה, מורדי. תודה. אחד הטעמים של השמיטה זה להראות שהכל שייך להשם, הכל שייך לקדוש ברוך הוא. אם בעל הפירות, בעל העץ, יקטוף את כל הפירות ויחלק לעניים, זה יראה כאילו שהוא בעל הבית, הוא הנחמד. כן, כי הוא זה שאוסף אותם, הוא מחליט מה יעשו בהם. אנחנו לא רוצים את זה. אנחנו רוצים שהעניים ייקחו לא משלו, ייקחו משל השם, ייקחו משל הקדוש ברוך הוא. הכל הפקר, כולם וגם העניים באים ונוטלים בצורה מכובדת ושווה מהפירות של השם. אז לפי מה שהבנתי, מותר לו לקחת את הפירות, אבל גם לי מותר. אני הולך להסביר לו את זה. שלום לך. זכור אותי אני קודם. תראה, אין לי בעיה עם הפסוק שלך, אתה יכול לקטוף מהפירות, אבל יש גם את הפסוק שלי, שאומר שאתה חייב להפקיר אותם. זו שנת שמיטה. להפקיר? אבל איך אני מפקיר? אין לי מושג. אבל אם לא נגלה את זה בקרוב, אנחנו הולכים להיות תקועים פה לנצח. נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קונדט וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם. ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפתרת. איזו מהירות, איזו מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה.